הגבינה היא כבר מזמן לא רק תוספת מגוררת מעל מנה עיקרית. מסעדות רבות בארץ כבר הבינו כמה שיותר צ'דר, מוצרלה, גאודה או פרמזן, והלקוחות כבר יגיעו. יצאנו לטעום כמה מהמנות הכי שוות והכי חלביות. אני מקווה שבת רעבה. את המסע שלנו בעקבות הגבינה התחלנו בעין איילה שבחוף הכרמל. גם אני בתור מקומית היה לי קשה עם זה, שבאמת אין אוכל שהוא נגיש לנו. אני מאוד רציתי פוטראק שמנגיש את הראייה של האוכל, שהפלנצ'ה תהיה מקדימה, שאנשים יוכלו לראות ממש את התהליך בדרך לביס שלהם. ואחרי הטוסט המושחת הגענו למלון ווסט בתל אביב לטעום סטייק גבינה שהגיע הישר ממחלבות תבור שבצפון. יש לנו פה מנת קיץ יוונית שמחה וטעימה של גבינת פטה יוונית מטוגנת בטמפורה, זה בעצם גרסה לסגנאקי. כבוד למטבח היווני, לגבינות המקומיות, קיץ במיטבו, מליחות, פריחות, קצת חריפות, חמיצות, מתיקות, כל ביחד יוצר לנו מנה קיצית מרעננת שמזיזה את החך כמו שצריך. וואו. ימינה שמאלה, ימינה שמאלה, זה אומר שיש טוויסט במנה. מחלבת עברי שבמושב עזריה פועלת כל השבוע כמעדניה, רק בימי שישי המחלבה המשפחתית פותחת את שעריה לקהל הרחב ושולפת את תנורי העץ והטבון כדי להכין מאפים מלאים בגבינות. נכון. הוא מודגש בתעלימים, מפוצץ גבינה, מצולחת עם פקורינו מלמעלה וקונפישון ופטרוזיליה, הביס המושלם. צריך לטעום כדי להבין. צריך עכשיו לחטוף כדי לראות את הגבינה. בוודאי. זה השיא של האירוע. נכון. הגיעו מאילת והגיעו מקריית שמונה. זה רגיל. את המלטרום של אבן גבירול בתל אביב פתח לירוי ממש לא מזמן, והמטרה הייתה אחת: ליצור את המקום הכי מטוגן, הכי מושחת והכי שמן. אמרתי לך לעשות משהו מעניין, משהו שאני לא אוכל בבית, כי אשתי לא אוכל מטוגן. מה, לא בלי חמאה, לא בלי גבינה, לא בלי להרבה, בלי זה. מה שהכי טעים זה באמת, מכל הלב לשים הרבה חמאה, הרבה גבינה, הרבה נקודה. תראה איזה יופי. נשים את הגבינה, את הסוגים השונים של הגבינה. זה שומני, האמת? יצאתי יחסית בזול באירוע. אולי בגלל שלא טבלנו את זה בגבינה. בת מצווה של גדולים, זה הדבר הזה עכשיו. הכל יגדל אליי. הכל על הרצפה. אימא לב.